מה זה הדרך הזאת שלי? אז פעם שאלו את ברוס לי, מה הדרך שלך? אז הוא אמר, הדרך שלי זה דרך עשה דרך. מה זאת אומרת הדרך עשה דרך? המהות של הדרך שלי זה שאין דרך. מה הכוונה אין דרך? אם הייתי אומר לך, הדרך שלי היא X, זה אומר שהדרך שלי לא מספיק טובה, כי היא מקובעת ל-X כלשהו. נגיד לדוגמה, נגיד מישהו אומר לך, הדרך שלי זה לחיות את הרגע. למה בעצם, למה כל דרך שלא נגדיר אותה היא לא מספיק טובה? כי ברגע שאמרת שהדרך זה לחיות את הרגע, בעצם, תראי, האדם בתוכו מכיל את סך כל הכוחות. אוקיי, בן אדם יש לו, בן אדם יש בו גם לחיות את הרגע וגם לא לחיות את הרגע. גם לכעוס וגם לסלוח. גם לאהוב וגם לסנוח. עכשיו, הרי שמישהו מציב כשיטה, אומר, השיטה זה לחיות את הרגע. למה השיטה הזאת סופה להיכשל? כי האדם בתוכו, הוא, יש לו גם את הכוח של לא לחיות את הרגע. עכשיו, ברגע שאתה אומר, תחיה את הרגע, אתה בעצם אומר לו, תברח מחלק מסוים בתוכך. נגיד לדוגמה, נגיד ניקח את הכוס. נגיד, אוקיי, תסתכל על חצי הכוס המלאה, אבל למה זה לא יעבוד? כי יש גם חצי כוס ריקה. כאילו זה לא יעבוד לך. אתה כאילו מנסה לשקר את עצמך, כי המציאות, יש בה גם חצי ריק וגם חצי מלא. אתה לא יכול להגיד למישהו, תסתכל רק על החצי הכוס המלאה, כי יש גם חצי ריקה. לכן, אם הייתי אומר לך, הדרך שלי היא X, אז מה עם כל שאר האנשים? ואם קשה לי לעשות את ה-X הזה, מה אז נעשה? בינה, אז אם את צריכה שאני אגדיר לך דרך, אז הדרך שלי זה האין דרך. זאת אומרת, תנסי לי, כי המציאות מכילה בתוכה את כל הדרכים. שלום, שלום. נגיד שאת, אני אתן לך דוגמה, יש באליסה בארץ הפלאות, ואם מישהו יש לו להגיד משהו שיגיד, יש באליסה בארץ הפלאות, היא שואלת אותו, את החתול, היא שואלת אותו, לאיזה דרך ללכת? אז הוא אומר לה, לאיפה את רוצה להגיע? היא אומרת לה, אני לא יודעת. אז הוא אומר לה, זה לא משנה באיזה דרך תלכי. הדרך שלי, כאילו, היעד, מה שמשנה זה גם לא הדרך, כאילו, הנקודה הסופית זה שתהנים מכל הדרכים. זאת אומרת שתהנים מלכעוס ותהנים מלא לכעוס. תהנים מלחיות את הרגע ותהנים מלא לחיות את הרגע. תהנים מלחשוב חיובי, אבל תהנים גם מלחשוב שלילי. תהנים מלראות את חצי הכוס המלאה ותהנים מלראות את חצי הכוס הריקה. עכשיו את יכולה לשאול מה הדרך כדי להגיע לזה. זו שאלה, בהנחה שזאת התכלית, מה הדרך להגיע לזה, אבל בעיקרון אין דרך. עכשיו, הרבה פעמים שמישהו שואל אותי שאלה, מה זה זאת התכלית? בהנחה שהתכלית זה ליהנות מכל הדרכים, אז עכשיו השאלה, טוב, איך אני יכול ליהנות מכל הדרכים? אני אתן לך איזה מאוד כיוון, נגיד שמישהו שואל אותי שאלה, ואז הוא אומר לי, תגיד לי, זה הפירוש, הבנתי את זה נכון? אני כעיקרון, כאקסיומה, אגיד לו שלא. לא משנה. כל אחד ואחד שואל את עצמו, האם הבנתי? כאילו בן אדם כזה, יש לו איזו שאלה, ואז הוא מוצא את התשובה, הוא אומר, הבנתי את התשובה? אז כעיקרון לא, אף פעם לא הבנת, למה? כי תמיד גם ההפך נכון. זאת אומרת, אם אתה אומר, הבנתי שזה ככה, זה אומר שאתה עוד לא מחובר לאמת המוחלטת. כי כשאתה אומר, הבנתי שזה ככה, פירושו שהבנתי שזה לא אחרת. אבל המציאות יש בה גם את מה שאתה חושב, אבל גם את השני. כאילו, יותר מזה, כל מה שאני, אני כעיקרון, ובכלל, בוא נלך את זה, נגיד, נפתח את זה, נגיד, לנושא של הסבל. מה זה סבל? סבל נובע מרצון. אי אפשר לסבול בלי רצון. אם אתה לא רוצה כלום, אתה לא יכול לסבול, אוקיי? אפשר להגיד שאתה גם לא יכול ליהנות, זה כבר דיון אחר, אבל בעיקרון, כדי לסבול, אתה צריך לרצות משהו. עכשיו, אם אתה נגיד רוצה, דוגמה, נגיד שעכשיו יש, נגיד שחסר לך כסף, אתה סובל. למה אתה סובל? לא בגלל שחסר לך כסף, אתה סובל בגלל שאתה רוצה כסף וחסר לך. זה בכלל לא קשור לכסף, זה קשור לרצון שלך באותו רגע. ומה שזה אומר בעצם, שהרצון לא צריך להיות מקובע. מה הכוונה? כשאתה רוצה משהו, אתה צריך לדעת שגם ההפך שלו זה בסדר. זאת אומרת, אם אתה רוצה משהו ואתה מקובע רק לרצון שלך, אז אתה סובל. אבל אם אתה רוצה משהו וגם ההפך שלו זה טוב, אז טוב לך. עכשיו, איפה אנחנו נגיד רואים את זה? איפה זה בא לידי ביטוי? במשחק. נגיד שאתה משחק משחק, אז מצד אחד אתה רוצה לנצח, אבל מצד שני זה לא משנה לך אם תנצח או תפסיד. נכון? עכשיו, אם אתה לוקח את החיים ברצינות, אז אתה ממש רוצה להצליח, ואז אתה ממש סובל. כי אז אתה ממש, כי אז אתה תמיד יודע שאתה אף פעם לא מצליח, כי תמיד יכול להצליח יותר. כאילו, אם ההצלחה באמת חשובה לך, אז אתה בבעיה מאוד חמורה. כי תמיד יש הצלחה יותר גדולה, אז זה אף פעם לא ייגמר. ודבר שני, אתה גם תמיד תפחד לאבד את ההצלחה. לעומת זאת, אם אתה רוצה להצליח, כמו שאתה רוצה להצליח במשחק, אז קודם כל אתה רוצה להצליח כאילו רק בשביל המשחק. זה לא שחשוב לך באמת אם תגיע יותר או פחות. ודבר שני, אתה גם לא יכול לפחד לאבד את זה. כמו שבמשחק אתה לא מפחד לאבד את ה...
אז זה בעצם הייתה תשובה לשאלה מה הדרך. הדרך זה, אם אנחנו, ואם רוצים להרחיב את זה יותר, הדרך זה בעצם לא להגדיר. מה הדרך שלך? הדרך שלי זה אל תגדיר. מה זאת אומרת אל תגדיר? מה המהות של העניין? לא יודע מה הרקע פה, אבל נסביר את המהות של העניין. בקבלה, בפילוסופיה, איך שלא נקרא לזה, איך שלא נגדיר את זה. העולם שלנו היה לפניו אין עולם. זאת אומרת, כאילו היה לפני המפץ הגדול ואחרי המפץ הגדול. לפני בריאת עולם ואחרי בריאת עולם, בסדר? עכשיו, מה היה לפני? מה היה לפני הכל? לפני הכל היה הבלתי מוגדר. ההבדל בין עכשיו ללפני המפץ הגדול, זה שלפני המפץ הגדול הדברים לא היו מוגדרים ועכשיו הם מוגדרים. מה הכוונה? מה לדוגמה? נגיד שיש פה שתי ידיים. לפני המפץ הגדול שתי ידיים אלה היו אחת. היו באותו מקום. למה? כי לא היה מקום ולא היה זמן. זאת אומרת שכל המקומות בעולם היו באותו מקום, לצורך העניין, וכל האירועים בכל הזמנים היו באותו רגע. עכשיו, אם ניקח את כל האירועים בכל הזמנים לרגע אחד, אז אין שום דבר. כי מה מגדיר את האירוע? מה שונה כאילו... יש עכשיו ויש אחר כך, אבל אם אנחנו נחבר את שתת, אם ניקח את כל התמונות ונשים תמונה אחת, לא נראה כלום. ונשים תמונה על תמונה על תמונה על תמונה, תמונה, לא ראית כלום. אוקיי, עכשיו, לפני המפץ, או לפני הבריאה, הכל היה אחד. הכל היה בלתי מוגדר. הכל לא היה מצומצם, לא היה מוגדר ככה או ככה. והתהליך של הבריאה, זה היה בעצם ההיפרדות. כאילו לקחו דבר אחד שם, כאילו זה כמו היה, נגיד ניקח את סך כל המצבים האפשריים ונשים אותם כתמונות. עכשיו ניקח את כל התמונות האלה לדבר אחד. עכשיו התהליך של הבריאה זה בעצם ההיפרדות של התמונות ואז נוצרות לך מציאויות שונות. עכשיו כשאני אומר לבן אדם אל תגדיר, הכוונה תחזור למצב הראשון שבו הכל היה אחד. זה המהות של אל תגדיר. הרע הוא כשאתה מגדיר. אתה אומר את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. עזרה לך. כי אתה מגדיר שאתה רוצה את זה. אבל אם אתה לא מגדיר, אתה בעצם חוזר לעמדת הכוח לנקודת ההתחלה.